שלום לכולם, אנחנו בשיעור מסכת ברכות מספר 44, דף למד עמוד א', שש שורות מלמטה במשנה. הגענו למשנה. עד השם, היום אנחנו מסיימים את הפרק הרביעי של מסכת ברכות. טוב, אומרת המשנה, עכשיו המשנה תביא לנו פה מחלוקת תנאים, האם אפשר להתפלל, האם צריך להתפלל מוסף בן אדם ש... נמצא עכשיו יחיד בבית, צריך להתפלל מוסף, או שלא. האם אפשר להתפלל מוסף, אפשר או צריך, תכף נראה, ביחיד או שזה רק בציבור. נראה שלוש שיטות. אומרת המשנה רבי אלעזר בן עזריה אומר, אין תפילת המוספים, אלא בחבר עיר. תפילת המוספים נוהגת רק בחבר עיר. מה זה חבר עיר? אומר רש"י, לא תקנוע אלא בציבור. חבר עיר, חבורת העיר, אבל לא ליחיד. זאת אומרת, לפי רבי אלעזר בן עזריה, כן, לא תקנו להתפלל מוסף, אלא רק בציבור של 10 אנשים, אבל יחיד לא יתפלל את התפילה של מוסף. אוקיי. וחכמים אומרים בחבר עיר, ושלא בחבר עיר. זאת אומרת, גם יחיד מתפלל תפילת מוסף. רבי יהודה אומר משמו, שיטה שלישית, רבי יהודה אומר משמו שרבי אלעזר בן עזריה, כן? כל מקום שיש שם חבר עיר, יחיד פטור מתפילת המוספין. לכאורה רבי יהודה זה כמו תנקמה של רבי אלעזר בן עזריה, כן? מה הוא שינה? אז תכף הגמרא תשאל ותסביר מה הוא סובר. רש"י, משמו שרבי אלעזר בן עזריה, כל מקום חולה ובגמרא פריך, מקשה, היינו תנקמה ליבא דרבי אלעזר בן עזריה. בואו נראה את הגמרא. גמרא, גמרא תסביר. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, רבי יהודה היינו תנא קמא, כן? מה תנא קמא אומר? תנא קמא הכוונה רבי אלעזר בן עזריה, מה הוא אומר? אין תפילת המוספין, אלא בחבר עיר, הכוונה בציבור. ומה רבי יהודה אומר, משמו של רבי אלעזר בן עזריה? כל מקום שיש שם חבר עיר, יחיד פטור מתפילת המוספין, זה אותו דבר לכאורה, נכון? לא הבנתי. זה מה שהגמרא אומרת, שהיא גם לא מבינה. לכאורה רבי אלעזר בן עזריה בתחילת המשנה, ורבי יהודה אומר משמו שרבי אלעזר בן עזריה, זה אותו דבר, הם אומרים אותו דבר. מה רבי יהודה מוסיף? רבי יהודה משמו כל מקום שיש שם חבר עיר. כוונה ציבור, יחיד פטור מתפילת המוספין. הכוונה שתפילת מוסף זה רק בציבור. ומה אומרים בתחילת המשנה? מה רבי אלעזר בן עזריה אומר? אין תפילת המוספין. לא, זה לא פטור. אלא בחבר עיר. לא, אז הוא אומר, הוא לא פטור. למה הוא פטור? הוא פטור, הוא לא יכול להתפלל בחלוקה. או, אתה מנסה להגיד שרבי אלעזר בן עזריה אומר שאין תפילת המוספין אלא בחבר עיר, הכוונה שיחיד לא יכול להתפלל מוסף. ורבי יהודה אומר משמו של רבי אלעזר בן עזריה שונה קצת, שמה? שיחיד פטור, אבל אם הוא רוצה להתפלל אז הוא כן יכול להתפלל, נכון? זה השאלה שלך? לא, חשבתי את זה ההפך. לא, הפוך. רבי יהודה אומר משמו, כל מקום שיש שם חבר עיר, יחיד פטור מתפילת המוספין. פטור משמע שאם הוא רוצה הוא כן יכול להתפלל, הוא רק לא חייב, כי הוא נפטר מהתפילה של הציבור. הוא יצא את החובה מהתפילה של הציבור. ובהתחלה של המשנה, רבי אלעזר בן עזריה אומר, משמע שהוא אומר פה אין תפילת המוספין אלא בחבר עיר, שיחיד לא יכול להתפלל גם אם הוא רוצה להתפלל. בואו נראה מה הגמרא עונה. עונה הגמרא, איכא בינהו, יש הבדל בין השיטות, יחיד שלא בחבר עיר. הכוונה יחיד שגר בעיר שאין שם ציבור, אין שם מניין של ציבור של 10 שמתפללים מוסף. בסדר? הוא גר בעיר שאין שם. תנא קמא סבר, הכוונה רבי אלעזר בן עזריה, שפטור, שבאופן כזה הוא פטור מתפילת מוסף. למה? כי הוא, מה הוא אומר? הוא אומר כלל, אין תפילת המוספין אלא בחבר עיר. זאת אומרת שכל התפילה הזאת היא שייכת רק ל... ציבור ולא ליחיד. לכן גם אם בן אדם נמצא בעיר שלא מתפללים שם ציבור תפילת מוסף, הוא גם כן בכל זאת לא יכול להתפלל מוסף. בסדר? פטור. תנא קמא סבר, פטור. ורבי יהודה סבר, רבי יהודה סובר בשמו של רבי אלעזר בן עזריה, שבאופן כזה רבי אלעזר בן עזריה מודה שמה? שיחיד חייב. למה? כן, כי רבי אלעזר בן עזריה, ככה רבי יהודה סובר, בשיטתו של רבי אלעזר בן עזריה, שרבי אלעזר בן עזריה פותר את היחיד מתפילת מוסף רק במקום שיש 10 מתפללים. רש"י מסביר, תכף נראה, שאז התפילה של השליח ציבור שהוא מתפלל,
או של הציבור עצמו שמתפלל, הוא פותר את כל היחידים שנמצאים בעיר. ואז כל היחידים לא צריכים להתפלל. אבל אם אין בעיר ציבור, אז אם אלה, הוא לא נפטר היחיד, אז לכן הוא חייב להתפלל בעצמו תפילת מוסף. בסדר? בואו תכף נראה. בואו נראה מה רש"י אומר. יחיד שלא בחבר עיר. יחיד שלא בחבר עיר. יחיד הדר בעיר שאין שם עשרה. לתנא קמא ליבא דרבי אלעזר דאמר לו תקנו אלא בעשרה. יחיד זה פטור. לרבי יהודה אין יחיד פטור, אלא במקום עשרה ששליח ציבור פוטרו. רש"י אומר, השליח ציבור פוטר את, את הבן אדם. כן? שבא. אה? שמגיע לתפילה, לא שהוא לא מגיע. לא, הוא לא מגיע. לפי רוב המפרשים, אנחנו לא ניכנס. נחלקו בדעת רש"י, האם היחיד צריך להיות בבית כנסת ולשמוע את התפילת מוסף, אבל בפשטות לא. הצלח והמלוא הרואים אומרים שגם אם הוא לא נמצא, לא נמצא בבית כנסת, השליח ציבור מוציא אותו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אני, לכאורה, הקושייה שלי היא שונה. כרגע לא ברור לי העניין, צריך לברר את זה. אני הייתי אומר בפשטות שהנפקמינה, ההבדל בין התנא קמא לרבי יהודה אומר משמו, זה באופן כזה, האם היחיד יכול להתפלל או שהוא לא יכול גם אם הוא רוצה. כי בנוסח, תסתכלו שהוא במשנה, רבי אלעזר בן עזריה אומר, אין תפילת המוספין אלא בחבר עיר. משמע שהוא מתכוון לומר שגם אם היחיד רוצה להתפלל עכשיו תפילת מוסף, הוא לא יכול להתפלל. למה? כי זה נתקן רק בציבור. ובסוף המשנה אמר רבי יהודה אומר משמו, כל מקום שיש שם חבר עיר, יחיד פטור מתפילת המוספין. מה זה משמע מילה פטור? פטור משמע, פטור, אבל אם הוא רוצה הוא כן יכול, הוא רק לא חייב. ככה הייתי אומר, המעניין שהגמרא לא עונה את זה. לא ראיתי מישהו שמדבר על זה גם. אנחנו עכשיו לומדים את הזה, לא עושים עכשיו מה צריך. בסוף הסוגיה נראה מה צריך. כן? כרגע אנחנו מנסים להבין מה... בינתיים ראינו פה שלוש שיטות, כן? מהם השלוש שיטות? יכול לסכם לי אותם? שלוש שיטות, שתי שיטות. לא, שלוש שיטות במשנה. שיטה ראשונה במשנה, רבי אלעזר בן עזריה... פטור. לפי תנא קמא הוא אומר יחיד פטור בין בחבר עיר ובין בשלו בחבר עיר. שיטה שנייה, בסוף המשנה, רבי אלעזר בן עזריה לפי רבי יהודה, שיחיד שלא בחבר עיר, חייב. ויחיד בחבר עיר, פטור. שיטה שלישית באמצע של המשנה, חכמים אומרים מה הם אומרים, שיחיד חייב גם בחבר עיר וגם שלא בחבר עיר. בסדר? אומרת הגמרא, הגמרא עכשיו מנסה לפסוק הלכה כמו מי. אמר רבונה בר חיננה, אמר רב חייא בר רב, הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בן עזריה. שמה? שבמקום שאין ציבור שמתפלל מוסף, אז היחיד כן חייב להתפלל. אמר לי רב חייא בר אבין, אומר לו שפירקה אמרת. טוב מאוד מה שאמרת. ככה באמת ההלכה. מה ההוכחה? דאמר שמואל מימי לא מצלין הצלותא דמוספין ביחיד, בנהרדע. שמואל אמר... מימי לא הראה לי כזה דבר שהתפללתי תפילת מוסף ביחידות בנהרדעא, שם הוא גר, זה עיר בבבל. למה? כי תמיד היה שם ציבור, חבר עיר, והשליח ציבור פטר אותי. כן? ככה הוא אומר. ולבר מהו יום הדעת הפולמוסה דמלכה למטה, והטרידו רבנן ולא צלו. חוץ מאותו יום שבאו החלות, הצבא של המלך לעיר, ואז היה שם תרדה, היה שם קצת בלגן, אז חכמים הוטרדו ולא התפללו מוסף באותו יום. וצלי לי ביחיד, אז התפללתי ביחיד. ואבי יחיד שלא בחבר עיר, הייתי יחיד שלא בחבר עיר, שאמרנו לפי השיטה של השיטה השלישית במשנה, של רבי יהודה, יחיד שלא בחבר עיר, חייב להתפלל מוסף. אז הנה יש הוכחה ממה ששמואל אומר, שהוא בחיים לא התפלל תפילת מוסף ביחיד, חוץ מאותו יום, שלא התפללו בציבור, אז הוא התפלל ביחיד. אז מה רואים מזה? שההלכה כמו רבי יהודה בשם רבי אלעזר בן עזריה, שיחיד שלא בחבר עיר חייב להתפלל מוסף. מובן ההוכחה? יפה. עכשיו בוא נראה דעה של רבי ינאי שאומר שאין הלכה כרבי יהודה. יתיב רבי חנינה,
קרא, ככה קראו לו, קרא, הוא היה בעל מקרא, היה בקיא בתנ"ך. קמא דרבי ינאי, ישב לפני רבי ינאי, ויאתי וכאמר, ישב ואמר, הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בן עזריה, שמתי שאין שלי הציבור מתפלל מוסף, היחיד צריך להתפלל. אמר לי, אז אומר לו רבי ינאי לרבי חנינא, פוק קרא איך לברא, אומר לו, פוק, צא, קרא קרא איך לברא, תלמד את המקראות שלך שאתה רגיל לקרות בחוץ, אל תגיד את זה בבית המדרש, הלכות שאינו לא נכונות, אל תגיד בבית מדרש, למה? כי זה לא הלכה ככה, אלא, דאין הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בן עזריה, אומר לו, אין הלכה כך, כן? עכשיו הוא אמר לו שאין הלכה כמרבי יהודה, אבל עדיין לא מוכח כמו מי כן הלכה, כי יש לנו עוד שתי שיטות, כן? יש עוד שני שיטות, שיטה אחת זה חכמים אמרנו, שיטה אחת, ושיטה אחרת אמרנו, זה תנא קמא בדעת רבי אלעזר בן עזריה, אז הוא אמר לו שאין הלכה כרבי יהודה, אבל עדיין אפשר להסתפק בשני השיטות האחרות, אז הגמרא עכשיו מנסה להביא עוד הוכחות. בואו נראה מה ההוכחה השלישית. אמר, לא, זו הוכחה שנייה, כן, אמר רבי יוחנן, אני ראיתי את רבי ינאי דצלי ועד ארצלי. הוא אומר, רבי יוחנן מעיד, אני ראיתי את רבי ינאי, שהוא התפלל תפילת 18, מי יציים והתפלל עוד פעם תפילת 18. עכשיו, מזה שהוא התפלל שני תפילות אחד אחרי השנייה, אז ודאי שזה מה היה, בטח זה היה שחרית ומוסף, ככה הגמרא אומרת. זה היה בטח שחרית ומוסף. מזה שרבי ינאי התפלל תפילת מוסף ביחידות, מוכח מזה שמה? כמו חכמים, כמו שיטת חכמים במשנה שיש תפילת מוסף. כי הוא התפלל ממש, סיים 18-1, התפלל עוד 18. איזה סיטואציה יכולה להיות שהוא מתפלל 18-1 ובדיוק מתחיל עוד 18? זה יכול להיות רק בשחרית ומוסף. יכול להיות שיתבלבל באמצע התפילה. תכף הגמרא תשאל, בסדר? הגמרא תכף תשאל את השאלה שלך. שיש לנו שאלות, בדרך כלל הגמרא גם כן שואלת. פה הגמרא מבינה, לא יכול להיות שבן אדם עכשיו נגיד התפלל שחרית, בדיוק סיים שחרית, הגיע הזמן שמנחה, מיד עשה עושה שלום, ישר התחיל להתפלל עוד 18 שמנחה. זה יכול להיות בדרך כלל בשחרית ומוסף. נגיד בן אדם עכשיו לא קם התפילה בבוקר בשבת, מה הוא עושה? מסיים 18 של שחרית, ישר עושה מוסף. אבל אולי זה הראש חודש, הוא התבלבל, הוא אמר יעלה ויבוא, והוא הגיע לסיום, והוא לא הצליח, כמו שדיברנו לפני כן. כן. מבין? ואז הוא כבר עושה רכת הרגליים שלו, אחרי זה שלא עושה שלום נזכר, נגמר, צריך להתחיל מהתחלה. תכף הגמרא תשאל, אולי הוא טעה, אולי הוא לא כיוון, תכף נראה. הכל פנים צריך להביא קודם כל מה רבי יוחנן אומר. מה רבי יוחנן אומר? שהוא ראה את רבי ינאי, דצלי ועד ארצלי, שהוא התפלל ושוב התפלל. הסתכלו ברש"י למעלה, שורה שנייה מלמעלה, אומר רש"י, מה ההוכחה? ולמה לבית תפילות? למה הוא התפלל שני תפילות? אלא אחת ששחרית ואחת שמוספין. שמע מינה, לת לד רבי אלעזר בן עזריה. הוא לא סובר כמו רבי אלעזר בן עזריה. כן? האמת שאפשר להגיד ש... רגע, רגע, אפשר להגיד, אפשר להגיד, שנייה, אפשר להגיד ש... אפשר להגיד מהמעשה שרבי ינאי, שהוא סובר שלא היה שם חבר עיר, שלא היה שם ציבור שמתפלל, זאת אומרת, אין הוכחה כמו חכמים. זה יכול להיות דווקא שרבי ינאי סובר, כמו רבי יהודה בדעתו שרבי אלעזר בן עזריה, שבמקום שאין ציבור, אז היחיד כן צריך להתפלל, לכן רבי ינאי התפלל, נכון? קושייה. נכון? יכול להיות גם כן. למה רש"י אומר, שמע מינא לת ליד רבי אלעזר בן עזריה, זאת אומרת שהוא לא סובר כך. בואו נראה מה, מה התירוץ שמובא פה. בואו נמשיך לקרוא. לא, לא, רגע, שנייה. מה אתה חפש? לא, זה, קוש... זה משהו שהגמרא לא, לא, לא מקשה. אז כן, אז פה צריך להתעכב. רגע. זה גם יכול להיות, רגע. אז באמת הצלח, הצלח זה ציון לנפש חיה, זה נודע ביהודה, כן? זה הפירוש שלו על הש"ס. הוא אומר שבאמת פה אין הוכחה מהסיפור הזה שהוא לא סובר, שרבי ינאי לא סובר כמו רבי אלעזר בן עזריה, אלא זה הוכחה שזה לא כמו תנא קמא לפחות, זה אנחנו יודעים. כי לפי תנא קמא, גם במקום שאין חבר עיר, אסור לו ביחיד להתפלל, יחיד לא מתפלל תפילת מוסף, נכון? כן? עכשיו... או, יפה.
מה היה לנו לפני כן? תסתכלו בגמרא לפני כן. מה היה הסיפור לפני כן? שרבי חנינא קרא ישב לפני רבי ינאי, אותו רבי ינאי שהבאנו פה עכשיו. והוא אמר הלכה כרבי, והוא אמר לו שאין הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בן עזריה, נכון? זאת אומרת שאי אפשר להגיד כמו השיטה השלישית במשנה, שבאין חבר עיר יחיד מתפלל מוסף. כי לפני כן הוא אמר רבי, אין הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בן עזריה. עכשיו אם הוא אמר אין הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בן עזריה, כמו מי יכול להיות ההלכה? או כמו חכמים, או כמו רבי אלעזר בן עזריה, שיטה ראשונה במשנה. עכשיו פה אנחנו רואים שרבי יוחנן אומר, אני ראיתי את רבי ינאי שהתפלל ושוב התפלל, אז חייב להגיד שהוא התפלל, שהוא סובר כמו דעת חכמים במשנה, שבכל אופן אפשר להתפלל. ואם התפילה שלו הייתה באמת מוסף? כן. אם זה מוסף, אם זה השחית ואז מוסף, איך יכול להיות שהוא יתפלל מוסף ביחיד? אי אפשר להגיד שהוא סובר כמו רבי יהודה, שמה, שאם אין חבר עיר בעיר אז אפשר להתפלל ביחיד, כי לפני כן הוא אמר אין הלכה כרבי יהודה. תסתכל לפני כן, הוא אומר אין הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בן עזריה. אז מה יכול להיות, למה הוא יתפלל כן ביחיד? חייב להגיד שהוא סובר כמו חכמים. בסדר? אוקיי. כמו רבי אלעזר בוודאי שהוא לא אמר, כי לפי רבי אלעזר גם יש, אם אין חבר עיר, גם אם יש חבר עיר, אין אי אפשר להתפלל ביחיד. רואים שהתפלל ביחיד. מה שכן, אפשר להגיד שהוא התפלל ביחיד, כי לא היה חבר עיר, אבל עדיין לפני כן הוא אמר אין הלכה כרבי יהודה, זאת אומרת שגם אם אין חבר עיר, לפי רבי אלעזר בן עזריה אי אפשר להתפלל. כאן שהוא כן התפלל, מוכרח שהוא סובר שהלכה כחכמים, זה ההוכחה. זה אומר הצלח. הגמרא מנסה לדחות את ההוכחה כמו שאתה שאלת. אמר לרבי ירמיה לרבי זרה, שלום אלעד קרטה מאטלנטה, ג'ורג'יה. אם יש לך איזה שאלה, אתה יכול לכתוב, נתייחס אליה. אמר לרבי ירמיה לרבי זרע, ודיל מה מעיקר לא כיוון דעתם, לא בסוף כיוון דעתם. אולי שתי התפילות שהתפלל, שניהם היו של שחרית, לא של אחד ששחית ואחד שמוסף. למה הוא התפלל פעמיים? בהתחלה, פעם ראשונה שהתפלל, הוא לא כיוון. אם בן אדם לא כיוון בתפילה, לפחות בברכת אבות, צריך לחזור להתפלל שנית, כמו שלמדנו. אז לכן הוא התפלל שוב. אז הוא אומר לו, אמר לי, חזי מן גברא רבא דקמאסי דלי. הוא אומר לו, רבי זרע לביר מיה, תסתכל מי זה הבן אדם החשוב, גברא רבא, שהעיד על המעשה הזה. מי זה? תסתכלו מי זה. מי העיד על זה? רבי יוחנן. אם רבי יוחנן העיד, בוודאי שהוא דקדק ממש במעשה, והוא ראה שהתפילה השנייה הייתה תפילת מוסף. כן? הוא לא סתם יגיד סיפור, הוא דקדק בפרטים. זה רבי יוחנן, זה לא סתם איזה מישהו שסיפר מעשה. אז מזה מוכרח שרבי ינאי סובר. זה מה אומר תפילה? שנייה. אז זה אומר, ראיתי אותו עושה מוסף ביחיד, ולא צריך להגיד חזרתי לך. שאלה יפה. הנה, אומר פה, כן? אף שלא מצינו בפירוש בדברי רבי יוחנן שאמר שתפילתו השנייה הייתה תפילת מוסף, בכל מקום בוודאי שכך הייתה כוונתו, שהרי רבי יוחנן סיפר מעשה זה כדי להוכיח את דעתו של רבי ינאי. ובוודאי שדקדק לראות היטב שהתפילה השנייה הייתה תפילת מוסף. גם מספיק, שאמר, ראיתי אותו מוסר מוסף, מה אומר צדי וצדי? יש ספר שנקרא מעדני יום טוב, הוא אומר שבירושלמי כתוב בפירוש שרבי יוחנן העיד שראה שהתפילה השנייה הייתה תפילת מוסף. בירושלמי כתוב מפורש. אבל למה רשום צדי וצדי? יש ספר מילי דברכות. הוא אומר, שמעו משהו יפה, הוא אומר, איך רבי יוחנן הבין שהתפילה השנייה הייתה תפילת מוסף? שהתפילה הראשונה נמשכה יותר זמן מן הראשונה. תפילת שחרית יש 18 ברכות, במוסף בראש חודש יש רק 7 ברכות. זה היה בראש חודש או בכל המועד. אז אולי חזר אחורה. שוב, ככה מקובל אצלם שרבי יוחנן הוא דקדק בסיפור הזה וזה היה תפילת מוסף. עכשיו, בואו נראה עכשיו. לפי ההסבר של תוספות, עכשיו אני מסביר לפי התוספות, תכף נראה איך הרמב״ם מבין פה את ההמשך. לפי התוספות ככה, רבי עמי ורבי עשי, שני המוראים, אף על גב דאב ולאו תרסר בקנישתא בטבריה, אפילו שהיה להם 13 בתי כנסת בעיר טבריה, שהם התפללו שם בציבור. זאת אומרת, היה שם 13 בתי כנסת בטבריה. נראה לי היום יש פחות, לא? איפה אתה? חזרת דף? לא. אתה בתוספות אמרת? לא, אנחנו בגמרא. אוקיי. אוקיי, תמשיך.
רבי עמי ורבי אסי, אף על גב דאב ולאות לסר בכנישתא בטבריה, אפילו שהיה להם 13 בתי כנסת בעיר טבריה, שהם התפללו שם בציבור, לא אבו מצלה, אלא בן עמוד האיך הדאב וגרסה. הם לא היו מתפללים והולכים לבית כנסת להתפלל בציבור, היו מתפללים ביחידות, איפה שהם גרסו, איפה שהם למדו תורה, בין העמוד, בין העמודים, בבית מדרש, התפללו שמה. למה זה כל כך חשוב? כן? למה זה כל כך חשוב? אומר רבנו יונה, אין מקום חביב לפני הקדוש ברוך הוא יותר מבית המדרש שלומדים בו תורה בקביעות. יותר חשוב מתפילה בציבור. ככה מסבירים. הזכרנו את זה כבר למעלה, שדיברנו על תפילה בציבור. כן? עכשיו, לפי תוספות, רוצים להוכיח פה הוכחה. לא סתם הגמרא מביאה את המעשה הזה, כן? זה לא סתם מעשה, זה המשך, זה קשור למה שאמרנו למעלה. הם התפללו גם תפילת מוסף ביחידות. מזה שהם התפללו תפילת מוסף ביחידות, למרות שהיה שם 13 בתי כנסת, מה מוכח מזה? הלכה כמו מי? כמו חכמים. שחכמים אומרים במשנה שלנו שהם התפללים תפילת מוסף, בכל אופן, גם אם יש ציבור. לכן הגמרא מביאה את הסיפור הזה, זה עוד הוכחה כביכול. עכשיו הגמרא תכריע את ההלכה, איתמר, רבי יצחק, רב יצחק בר עבדי ממשום רבנו, הכוונה לרב, אמר הלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בלעזריה. שוב הופכים לנו את הקערה, אומרים לנו עכשיו הלכה כרבי יהודה, שיחיד בחבר עיר, בכוונה במקום שיש ציבור שמתפלל מוסף, לא יכול להתפלל מוסף או שלא צריך להתפלל מוסף. אז הגמרא הכריעה שהלכה כמו מי? רבי יהודה. כמו רבי יהודה. תסתכלו בתוספות למעלה. אחי גרסינן, אין הלכה כרבי יהודה. שמר משום רבי אלעזר מה זה. התוספות היה גרסו שהגמרה אומרת שאין הלכה כרבי יהודה. ככה גרסו, ככה הייתה להם גרסה. אלא הלכה כרבנן שיחיד יכול להתפלל מוסף וצריך להתפלל מוסף, בין אם יש מניין בעיר או בין שאין מניין בעיר. וכן פסק רבנו חננאל. דלאייכי מייטה רבי עמי ורבי אסי, לכן הגמרה מביאה את הסיפור שרבי עמי ורבי אסי, שהיו מתפללים ביחיד כרבנן בין העמוד הדגרס אל השמיעין עד הלכה כרבנן. תוספות אומרים, לכן הגמרא מביאה לנו את ההלכה, את הסיפור של רבי עמי ורבי אסי, להוכיח לנו שההלכה כמו חכמים. אז אם ככה הגרסה אחרי זה היא, אין הלכה כרבי יהודה. ככה תוספות היה להם גרסה. מעניין מאוד. מעניין מאוד. אבל, כן, חשוב עכשיו להגיד איך הרמב"ם מבין את הסוגיה. שומעים? שנייה, אנחנו תכף נעשה סיכום. הרמב״ם בהלכות תפילה פרק ח' הלכה ג' כתב, כן, שרבי עמי ורבי אסי, מה שהגמרא אומרת שהם התפללו בין העמודה, הם לא התפללו ביחידות, הם התפללו בציבור. היה להם עניין משלהם, כן? ומסביר רבנו יונה שהחידוש כאן שהם לא הלכו לבית כנסת שיש שם ציבור גדול, נגיד היו שם 200 איש ויש שם ברוב המדרת מלך, אלא מתפללו איפה שלמדו בציבור קטן. ולפי הרמב״ם, המעשה הזה הוא עניין בפני עצמו. וזה לא הובא פה להוכיח שהלכה כמו חכמים. לפי הרמב״ם זה סיפור אחר. רבי עמי ורבי אסי, היה להם 13 בתי כנסת בטבריה, ולמרות שיש עניין של ברוב המדרת מלך, הם היו מתפללים בין העמוד איך הדעה וגרסה, היו מתפללים במניין מצומצם. זה עניין בפני עצמו. אז עם אלה, לפי זה, אין באמת הוכחה אם הלכה כמו חכמים או לא. ויכול להיות שלפי הרמב״ם הוא גורס גם באמת שהלכה כרבי יהודה שאמר משום רבי אלעזר בן עזריה. מעניין, כן, שהרמב״ם לדעתי, לפי מה שאני ראיתי, הוא בכלל לא פוסק הלכה בכלל לעניין הזה של ההלכה כמו חכמים או כמו רבי יהודה. אני אומר, אבל צריך להיות, יש פה את האותיות נגיד, שאפשר לראות איפה שכתוב מימוניות, כמו שהסברתי בשיעורים הראשונים, ולא רואים שהרמב״ם מתייחס לזה. בואו נראה נגיד במשנה, כן? סתכלו רגע במשנה, בעמוד א', דף למד עמוד א', סתכלו במשנה, כן? יש שם עוד חף קטנה, נכון במשנה? שעוד חף בא להגיד לנו התייחסות הלכתית לכך, נכון? במשנה עוד חף קטנה, וחכמים אומרים, בחבר עיר ושלא בחבר עיר, נכון? מה זה? מה זה? לא יודע. חף קטנה, הסתכלו למעלה בחף קטנה, מה הוא אומר? אין משפט נר מצווה. טור שולחן ארוך, אור החיים, סימן רש פי וו, סעיף ב'. זאת אומרת, לפי מה שעכשיו אני מבין פה, גם הרמב״ם לא מתייחס לזה, כי אם הרמב״ם מתייחס לזה, הוא היה כותב מימוניות, מציין את המיקום, וגם השולחן ארוך לא מתייחס לזה. מי מתייחס לזה? רק הטור שולחן ארוך. זה צריך באמת לעיין בעניין. כן? צריך לעיין בעניין.
בואו נראה את הרש"י, ואז אני ארחיב שוב ואסכם את מה שלמדנו פה. בואו נראה את הרש"י בנהר דעה למעלה, דף למד עמוד ב' למעלה, בנהר דעה. לפי שיש שם ציבור והשליח פותרני. רש"י אומר, אם יש ציבור בעיר, השליח פותר אותך. גם אתה בבית עכשיו, כן, יושן, השליח ציבור פותר אותך. פולמוס החל, ודילמה מעיקר אלוכה ונדעת ותרבה יהודי שחרית. מן גברא רבה דקמאסי דלה, רבי יוחנן שהעיד על הדבר יפה דקדק שבשביל תפילת המוספין הייתה. משום רבנו רב. טוב, עד פה זה. עכשיו, אני רוצה קצת להיכנס יותר לעניין. קודם כל, ציון, אני רוצה שתסכם לי פה את השלוש שיטות שלמדנו. שלוש שיטות של המשנה, זה לפחות צריך לזכור. מה שלוש שיטות? תסתכל במשנה, תסתכל, תגיד. אני כל כך גולבל עכשיו, אתה אומר לי... תתחיל, אני אעזור לך, תתחיל. תתחיל את הזה, אני אעזור לך. זה אתה. תתחיל... אני אתה זוכר. לא, אני זוכר, באמת שאני זוכר. תגיד לי מה השלוש שיטות, תסתכל במשנה. תסתכל במשנה, תגיד לי מה השלוש שיטות. הנה, שיטה כתוב, מה הבעיה? אוקיי. שיטה ראשונה. לאט, לאט, לא זה. וחכמים אומרים, טוב, אוקיי. אלא בחבר עיר, אוקיי? כן. וחכמים... אומרים בחבר עיר ושלא בחבר עיר. כאילו חייב להתפלל, לא משנה. שלוש שיטות, עכשיו אני אסכם אותם, בסדר? שיטה ראשונה, שוב, הייתה לי קושיה, הייתה לי קושיה גדולה במשנה, אני לא מצאתי לה תירוץ כרגע. רבי יוחנן הזה אומר, אתה חייב להתפלל, אתה לא חייב להתפלל. תן לי לסכם, בוא נסכם. שיטה ראשונה, תנא קמא. תנא קמא שרבי אלעזר בן עזריה, שיטה ראשונה, תפילת מוסף. אי אפשר להתפלל, בן אדם לא צריך להתפלל תפילת מוסף, כל עוד שיש מניין של ציבור בעיר שמתפלל מוסף באיזשהו מקום. מתפלל למוסף, השליח ציבור פותר את כל בני העיר מתפילת מוסף. בסדר? שיטה השנייה, חכמים, שיטה אמצעית, שהיא היותר מחמירה כביכול, הם אומרים, יחיד צריך ויכול להתפלל תפילת מוסף, בין אם יש ציבור, בין אם אין ציבור, בעיר שמתפללים. שיטה שלישית, רבי יהודה משמו של רבי אלעזר בן עזריה. אם יש ציבור בעיר שמתפללים, יחיד לא צריך להתפלל. אם אין ציבור, יחיד צריך להתפלל. בסדר? ואז ראינו בהכרעת הגמרא, כמו מי ההלכה, ראינו את הגרסה שלנו כתוב שההלכה כמו רבי יהודה בשמו של רבי אלעזר בן עזריה. והתוספות גרסו שאין הלכה כרבי יהודה בשמו של רבי אלעזר בן עזריה, אלא כמו מי? חכמים. כמו חכמים. ככה הייתה להם גרסה. בסדר? רגע. עכשיו איפה סיימנו? שנייה. עוד לא הגענו להלכה, עוד לא... זה אומר הלכה ככה, זה אומר הלכה ככה. וואו, וואו, הקושייה שאני הקשיתי במשנה, מקשה אותה הצלח, זכיתי לכוון את דברי הצלח, אני יודע ביהודה שהיה אחד מגדולי האחרונים, מגדולי הפוסקים, כן? איזה קושייה? חי בפראג. שאני הקשיתי במשנה, שמה הגמרא מקשה, מהי בניו? מהי בעיניו? הכוונה, מה נפקא מינה ביניהם? הרי מהלשון של המשנה... מה לא הבנתי, מה זה בעיניו? מהי בעיניו? מהי ביניהם? זאת אומרת, הגמרא שאלה, רבי יהודה, היינו תנא קמא. שרבי יהודה זה כמו תנא קמא, ככה הגמרא הקשתה, קושייה ראשונה בגמרא. אז אני הקשיתי, מה זאת אומרת מהי בעיניו? רבי אלעזר בן עזריה אומר, אין תפילת המוספין אלא בחבר עיר. הכוונה שאי אפשר להתפלל מוסף, רק בציבור. יחיד עכשיו כן רוצה להתפלל, תפילת המוספין לא יכול להתפלל. ומה רבי יהודה אומר? פטור מתפילת המוספים, פטור משמע פטור, אם הוא רוצה הוא פטור, כי הציבור פותר אותו. אבל אם הוא רוצה כן להתפלל, הוא כן יכול, זה מה שאני הקשיתי במשנה, שאפשר להסביר את זה ככה. אני מקריא רגע את הצלח. הצלח מקשה, מה הגמרא הקשתה, מה היא בעיניו? והלא מסתבר שההבדל ביניהם הוא ביחיד שיש במקומו תפילת שליח ציבור, אלא שאינו רוצה לצאת בידי חובה, אלא רוצה להתפלל בעצמו. האם הוא רשאי שלרבי יהודה רשאי, שכך משמע מלשונו במשנה, שיחיד בחבר עיר, פטור. מה זה פטור? כלומר שאינו חייב להתפלל בעצמו. אבל רשאי, פטור משמע, אתה לא חייב, אבל אם אתה רוצה אתה יכול. ככה משמע פטור. Okay. ולפי תנא קמא, תנא קמא אומר, אין תפילת המוספים. זאת אומרת, אי אפשר. גם אם הוא רוצה, הוא לא יכול. אם הוא מתפלל לבד, ברכות לבטלה. מה? ככה זה דת תנא קמא. אז הוא מסביר, מתרת הצלח, שהמקשן סובר, זה שהגמרא שמקשה, שהלשון פטור זה לא בדווקא. שגם לפי רבי יהודה, אם הוא רוצה להתפלל ביחידות, הוא לא יכול. משום שגם לרבי יהודה יחיד שלא בחבר עיר פטור, וממילא ודאי שאין טעמו משום שיוצא ידי חובה מהשץ, אלא משום שתפילת מוסף כלל לא נתקנה ליחיד.
התירוץ, אני חושב שזה דוחק, אבל אני אשאר עם הקושייה. אומרים לפעמים... לפעמים אומרים שאם יש לך קושייה טובה, אז אל תנסה לתרץ אותה. זאת אומרת, לפעמים הקושייה יותר טובה מהתירוץ. הבנת? לפעמים יש קושייה, יש איזה תירוץ, אבל הקושייה יותר טובה מהתירוץ. אז תישאר עם הקושייה, מאשר לנסות לתרץ תירוץ שהוא, איך אומרים, דחוק מאוד. בסדר? בואו נראה, הגמרא פה אמרה, כן, שהקשתה, שמה הוכחה מזה שרבי ינאי, מי זה היה? רבי ינאי, כן, התפלל תפילה אחר תפילה. אולי זה היה שהוא לא כיוון בתפילה הראשונה, ולכן הוא התפלל שוב בתפילה השנייה, ובאמת ככה נפסק להלכה. שבן אדם שהתפלל 18 לא כיוון, מהרמב"ם משמע, אפילו אם הוא לא כיוון כל ה-18. זאת אומרת, אם הוא לא כיוון באחד הברכות ב-18, צריך לחזור ולהתפלל. אבל להלכה, שאר הפוסקים אומרים, הכוונה היא לברכה הראשונה של 18. בסדר? גם, אני רוצה, לפי הרמב"ם, הרמב"ם אומר, תכף אנחנו נימד את זה פה בגמרא, תכף נראה את זה, שבן אדם שלא יכול לכוון, ידע שהוא לא יכול לכוון בתפילה, אסור לו, לפי הרמב״ם, אסור לו להתפלל, אסור לו להתחיל להתפלל. בואו נמשיך את הגמרא. לעזרת השם, אנחנו נסיים היום את הפרק. יש? אם אתה יודע שאתה לא יכול לכוון לפחות בברכה הראשונה, אז לא להתחיל להתפלל. תסביר מה זה הכוונה. להסביר את כוונת המילים, ולחשוב שאתה עומד לפני מלך. נחשוב לפני ה-18, שלמה לפני מלך. בואו נראה פה את הסיפור. אמרנו, עוד סיפור אומרת הגמרא, היה אחד בראש חודש אחד, שרבי יחיא בר אבא, צל לב עד הרצה להתפלל, ומיד התפלל שוב תפילה. אז הגמרא מבררת למה הוא התפלל פעמיים. אמר לי רבי זרע, אומר לו רבי זרע לרבי יחיא בר אבא, מה איתה מעביד מרחי? למה התפללת עוד הפעם? אילה אם המשקים דלא חיוון מרדתי, אם הסיבה היא שבתפילה הראשונה לא כיוונת את דעתך, ואמר רבי אלעזר לעולם יעמוד אדם את עצמו, כל פעם שאדם בא להתפלל הוא צריך לשער, למוד בעצמו, למדוד. אם יכול לכוון את ליבו, התפלל. ואם לאו, אל התפלל. אז אתה עכשיו באת להתפלל את התפילה הראשונה, אז אתה, כן, שיערת שאתה יכול לכוון להתפלל בכוונה. אז איך חזרת עוד פעם? אם שיערת שאתה לא יכול לכוון, אז למה התפללת את התפילה הראשונה? ואם כשיארת שאתה יכול לכוון, אז איך זה שלא כיוונת? כן? אנשים לא יודעים את זה, אנשים חושבים, תפלל בכל מקרה. לא, זה מפחיד אחרי מה זה תפילה? תפילה זה חיבור, אם אתה מחובר, מחובר, אם לא, לא. כן, אבל תשמע, אתה עושה את ההשתדלות, כל אחד עושה את ההשתדלות ברמה ובגודל שלו. תכף נראה מה מאירי אומר. הרמב״ם אומר בפשטות, הרמב״ם אומר, אתה יכול לכוון, תתפלל, לא יכול, אסור לך להתפלל. בסדר? הרמב״ם אומר, אתה בא מהדרך? הרמב״ם אומר, בן אדם בא מהדרך, 3 ימים פטור מלהתפלל, לא מתפלל, נמצא בבית. אז עכשיו הגמרא שואל לו, ממשיך לשאול אותו, אלא דלא עד כמה דרש יערך? האם הסיבה שאתה בפעם הראשונה אולי שכחת להגיד יעלה ויבוא כמו שאמרת, כמו שאתה קודם הקשית, כן? אולי בגלל זה התפללת פעמיים, שכחת להגיד יעלה ויבוא, שרואה בראש חודש, היה ראש חודש. והתניה למדנו בברייתא לגבי מי שהתפלל בראש חודש, טעה ולא הזכיר שראש חודש בערבית, אין מחזירים אותו. מפני שיכול לאומרה בשחרית, בשחרית אין מחזירים אותו, מפני שיכול לאומרה במוספין. במוספין... אין מחזירים אותו מפני שיכול אומרה במנחה. אז אי אפשר להגיד שאתה היית בשחרית ושכחת להגיד יעלה ויבוא. כתוב בברייתא שלא צריך לחזור, בכל מקרה שום תפילה לא צריך לחזור, כי אתה יכול להגיד את זה בתפילה אחרי זה. אז הוא אומר לו, אתה יודע למה חזרתי? אמר לי, אליו התמרה לה, אמר רבי יוחנן, בציבור שאני. רבי יוחנן אומר על הברייתא הזאת, ששם כתוב שלא חוזר ומתפלל, הדין הזה מדבר רק בציבור, כן? תכף נראה מה, שתי פירושים ברש"י. אם, לפי פירוש אחד, הגמרא אומרת ככה, אם בן אדם מתפלל בתפילה בציבור, והוא שכח להגיד יעלה ויבוא בשחרית, או במנחה, או במוסף, במוסף אין יעלה ויבוא, יש לנו נוסח משלנו, אבל לשחרית ומנחה, כן? הוא לא צריך לחזור ולהתפלל. למה? הוא ישמע את השליח ציבור ויצא ידי חובה. באמת ככה גם ההלכה, בן אדם שלא רוצה לחזור, למרות שכולנו יודעים שאומרים לנו שצריך לחזור, ההלכה היא שמישהו רוצה לשמוע מהשליח ציבור לצאת ידי חובה והוא שומע מילה במילה, זה בסדר גמור, כן?
אז הוא אומר לו, אני התפללתי ביחיד, התפללתי ביחיד, אז כן חוזרים. תכף נראה, הגמרא תגיד לנו שבערבית בכל מקרה לא חוזר, גם ביחיד לא חוזר, בסדר? אז הוא אומר לו, בציבור שלנו, הדין הזה שכתוב שלא חוזר, זה בציבור, שומע מהשליח ציבור, אז הוא יוצא ידי חובה. אבל מי שנתפלל ביחידות צריך לחזור. בוא נראה את הרשי, יש לנו עוד פירוש ברשי, תכף נראה. אומר רשי, בציבור שלנו, דאין מחזירין. למה? משום דשמע למשליח ציבור, ואיכה מקצת הזכרה. אבל ביחיד צריך לחזור. פירוש שני, הוא בעל הלכות גדולות מפרש, מפרש לה בשליח ציבור משום תיכה לציבור, אבל יחיד הדר. בעל הלכות גדולות מסביר, לא כמו שהסברנו עכשיו, שהכוונה לבן אדם יחיד שמתפלל בציבור, שהוא לא צריך לחזור. אלא, בעל הלכות גדולות מסביר, מה זה בציבור שאנו ציון? מה זה בציבור שאנו? הכוונה שהשליח ציבור טעה. ציבור שאנו, הכוונה עם השליח ציבור טעה. ברייתא מדברת שהשליח ציבור טעה, אז אנחנו לא מחזירים אותו בכל התפילות. למה? משום תיכה דציבורה. עכשיו תחזיר אותו וזה, זה בלגן. אבל יחיד, בן אדם שמתפלל יחיד, לפי הפירוש הזה שבעל הלכות גדולות, בן אדם שמתפלל יחיד, אפילו בציבור, שהוא שומע מהשליח ציבור אחרי זה, הוא צריך לחזור. הבנת את הנפקא מינות בשתי הזה? פירוש ראשון ברש"י, מה שהגמרא אומרת זה ככה. הגמרא אומרת, אם בן אדם מתפלל עכשיו בציבור, כל בן אדם שמתפלל בציבור, אם הוא שוכח, יעלה ויבוא, לא צריך לחזור, למה הוא שומע את זה אחרי זה מהשליח ציבור? זה פירוש אחד. פירוש שני אומר, בעל הלכות גדולות, זה לא הכוונה בציבור שלנו. בציבור שלנו הכוונה השליח ציבור שטעה. בציבור שלנו שהשליח ציבור טעה. אם היחיד טעה, לא אמר יעלה ויבוא, אפילו אם זה תפילה בציבור, הוא צריך לחזור ולהתפלל. לפי הבעל הלכות גדולות. אבל כשאומרים פה בציבור שלנו שלא צריך לחזור, הכוונה שהשליח ציבור טעה, לא אמר יעלה ויבוא, אז לא מחזירים אותו, שימשיך. למה? תריך עד את ציבורה. וגם ככה הוא גם מתפלל לפני כן, תפילה בלחש הרי. אז ככה מסביר הבעל הלכות גדולות, כן? שנייה. הבנתם שתי הפירושים? תסתכל ברש"י שוב, תגיד לי אם הבנת את הלשון של הרש"י בשתי הפירושים. רגע. התוספות למעלה, דף חפתת עמוד ב', נכון? זוכרים שלמדנו את זה? הם אמרו בשם הבעל הלכות גדולות, שאם יחיד רוצה לצאת ידי חובה מהשליח ציבור ולא להתפלל שוב בעצמו, הרשות בידו. אלא שצריך לצאת, לדקדק היטב לשמוע מהחזן קולות ועוד. וגם לענות, אמנים. כן, כן. נכון, בואו נראה. לא שאלה אם זה מעכב, אבל תסתכלו בתוספות דף חפתת עמוד ב', למדנו את זה בשיעור שעבר לדעתי. תסתכל בתוספות דף חפתת עמוד ב'. חפתת עמוד ב'. לא נראה שלמדנו. תוספות השני, למדנו אותו. תוספות השני, טעה ולא הזכיר שראש חודש בעבודה חוזר לעבודה, ובהלכות גדולות פרש. יש? ובהלכות גדולות פרש, פסק, יש פירוש, דווקא ביחיד, אבל בציבור אינו חוזר, מפני ששומע משליח ציבור, מי הוא צריך לדקדק מפי החזן כל עוד ועוד של תפילה, כל עוד, לא עוד מילה, אף על פי שהוא בקי, כן? אז בוא ראינו שגם לפי בעל הלכות גדולות, לא כמו שאמרתי מקודם, שלפי בעל הלכות גדולות, הכוונה, הגמרא אמרה פה שמדברים בשליח ציבור, אבל יחיד שמתפלל עם הציבור שאחר יעלה ויבוא, צריך לחזור. לא בהכרח, לפי בעל הלכות גדולות, הוא פוסק שבכל מקרה, הוא יכול לשמוע מהשליח ציבור. אבל המשנה ברורה אומר, כן, שעדיף שיתחזור ויתפלל שוב. למה? קשה לכוון עכשיו כל מילה בתפילה. למשליח ציבור. לפי דעתי עדיף. שמה? להתפלל שוב, אבל אם הבן אדם עכשיו... לא, אם הוא מתפלל שוב, השליח ציבור גם מתפלל. תעוף, אתה לא צריך לעשות את הכוונה. כן, כן. אז אתה יכול לעבוד ליד השליח ציבור, לשמוע כל מילה, למה לא? טוב, עכשיו הגמרא תסביר לנו, אנחנו אמרנו, נכון, שיש מקרים שבן אדם חוזר להתפלל, נגיד שכח יעלה ויבוא. או מקרה שבן אדם עכשיו מתפלל שחרית ומוסף, אחד ליד השני. כמה זמן הוא צריך להפסיק בין 18 ל-18? כאילו צריך איזשהו זמן, אי אפשר ככה תה, עושה שלום פאפ. צריך איזשהו זמן למתין. כמה אישה, בין תפילה לתפילה, רבונה ורב חיסדא, אחד אמר כדי שתתכונן דעתו עליו. מה זה שתתכונן דעתו עליו? אומר רש"י, שתהא דעתו מיושבת לערוך דבריו בלשון תחינה. הוא צריך להפסיק ככה
שיוכל, איך אומרים, ליישב את הדעת שלו, להירגע קצת ולהתפלל שוב. ואחד אמר, כדי שתתחולל דעתו עליו, הכוונה שיהיה לו יישוב דעת שיוכל לחולל, לחלות את פני השם. רש"י אומר, הם לא חולקים, סתכלו ברש"י, שתתחולל, לשון חילוי, והיא, זאת אומרת, הם לא חולקים פה, זה שתיהן זה אותו זמן. אלא, בלישנה באלמא פליגה, הם חולקים רק בלשון איך להסביר את זה. אבל שתיהן סוברים שזה אותו זמן. כמה זמן זה? תסתכלו בתוספות. כדי שתתחולל דעתו עליו, הוא מפרש בירושלמי, דהיינו, כשילך 400, הכוונה שיעור שיכול ללכת 400, שזה כמה שניות. אז בעצם בן אדם עכשיו מתפלל בבית, בשחרית נגיד בשבת, לא, כמה שניות מפסיק, כן? זה כן יכול להצ'ק צ'ק, מה? איך? זה מה הוא עושה? זה לוקח ששלוש צעדים אחורה, שלוש צעדים קדימה. מפסיק כדי הילוך של 400 וממשיך, כן? אומרת הגמרא, מאן דאמר כדי שתתכונן דעתו עליו, למה הוא אמר בלשון כזה? דכתיב, כתוב שמה שמשה רבנו מדבר על התפילות שהוא ייכנס לארץ ישראל והתחנן אל השם, אז כתוב לשון של תחינה. ומאן דאמר כדי שתתחולל דעתו עליו, דכתיב והיכל משה, שזה לשון של חילוי. טוב, עכשיו הגמרא תגיד לנו פה את הדין, מי שטעה בערבית של ראש חודש. אמר רב ענן, אמר רב, מי שהתפלל בראש חודש טעה ולא הזכיר שראש חודש, לא אמר יעלה ויבוא בערבית, אין מחזירים אותו, כן, בכל מקרה, יחיד, ציבור, שליח ציבור, לא מחזירים. לפי שאין בית דין מקדשים את החודש, אלא ביום. כן, בית דין, היו מקדשים את החודש על פי הראייה, היו באים עדים, אומרים, ראינו את החידוש של הלבנה, הם לא מקדשים בלילה, רק ביום. אז אם אלה, בגלל שלא מקדשים בלילה, אז גם אין קפדה להזכיר את ראש חודש. אמר המימר, מסתבר מילתא דרב, מסתבר להגיד את הדין של רב, שאמר שלא צריך לחזור. סורי. בחודש מלא, אבל בחודש חסר, מחזירים אותו. מה זאת אומרת? יש לנו חודש שהוא מלא. נגיד שראש חודש הוא יומיים. נגיד אנחנו עכשיו בחודש שבט. אם חודש שבט יש בו 30 יום, כן? אם חודש שבט יש 30 יום, ממילא, הראש חודש, היום הראשון של ראש חודש, זה למד לחודש, נכון? זה בעצם לא ראש חודש. זה חודש מעובר. אז אם בן אדם שכח ערבית ביום הראשון, אז לא נורא, כי הוא מחר בערב יגיד שוב. אבל בחודש חסר, שיש רק יום אחד של ראש חודש, אז באופן כזה מחזירים אותו. אז הוא אומר לו, אמר לרב אשי למימר, מיכדי רב, תעמק אמר, רב אמר, מה הסיבה שלא חוזר? שלא מקדשים את החודש בלילה. מה לי חסר ומה לי מלא? מה זה משנה חודש חסר או חודש מלא או חסר? הרי הטעם שייך בשניהם, שהלילה לא ראוי לקדש בו את החודש. אלא, לא שנה, באמת, אין הדין שונה, ובין בחודש מלא, בין בחודש חסר, אם בן אדם שכח יעלה ויבוא בתפילת ערבית, לא צריך לחזור. סיימנו פרק? סיימנו פרק. אדרן הלך, אדרן הלך תפילת השחר. אדרן הלך תפילת השחר. בוא נראה את הרש"י. טעה ולא הזכיר במוספין. מה זה טעה ולא הזכיר במוספין? הכוונה שהוא התפלל אתה חונן, הרי אין במוספין יעלה ויבוא. הכוונה שהוא המשיך, אתה חונן. כמה אישה בין תפילה לתפילה, מי שיש עליו לחזור ולהתפלל או משום דתאה או משום מספין, כמה אישה בין זו לזו, וחודש מלא. לא כתוב. אה? זה לא כתוב. מה לא כתוב? הוא רק מסביר מה כתוב, הוא לא מסביר כמה אישה בין תפילה לתפילה. מי שיש עליו לחזור ולהתפלל, או משום שתאה. הוא מסביר את הגמרא, הגמרא מסבירה. בחודש מלא, בוא נראה את הרש"י בחודש מלא, כשהחודש שעבר מלא. עושים ראש חודש בית ימים. אילכך יכול לאמר למחר, דרבית שמחר, ראש חודש גמור, יותר מן הראשון. מכדי תמה כאמר שהם מקדשים את החודש בלילה. בואו נראה את התוספות. יש איזה חידוש בתוספות? או, כן, תוספות אחרון. לפי שאין מקדשים את החודש בלילה, הגמרא אמר שלא מתפללים לערבית, לפי שהם מקדשים את החודש בלילה. שמי ששכח יעלה ויבוא בערבית לא חוזר כי לא מקדשים את החודש בלילה. פירשנו לאל ברש פרקין מה שמקשים, יש קושייה. וטפוקלה, למה הגמרא צריכה להגיד את הטעם הזה? טפוקלה משום רשות. הגמרא אומרת שתפילת ערבית רשות אמרנו. אז תוספות אומרים שמה שהגמרא אמרה תפילת ערבית רשות, תוספות לשיטתם. משום דהיינו דווקא לעשות מצווה אחרת עוברת. תוספות מפרשים תפילת ערבית רשות, לא הכוונה שאם אתה רוצה להתפלל או לא, אלא אם יש לך מצווה עוברת, אז אתה לא צריך להתפלל תפילת ערבית. אבל בלאו אחרי אתה צריך להתפלל תפילת ערבית. כמובן שיש שיטות אחרות, שבכל מקרה 18 של ערבית זה רשות. ויש מפרשים, דווקא בלילה ראשונה אין מחזירים אותו,
לפי שהם מקדשים החודש בלילה, אבל בלילה שנייה מחזרים אותו, שכבר מקודש מיום שלפניו, ולא נראה לחלק, גם הגמרא לא מחלקת. כן? הגמרא, כנראה שלתוספות לא היה את הגרסה של הגמרא, שהגמרא, את כל הקטע הזה, אמר הממה מסתבר מילתא דרב בחודש מלא, בחודש חסר, כי איך תוספות יכולים להגיד שמישהו אומר ככה? כן? רגע. רגע. אז בעזרת השם אנחנו מתחילים את הפרק הבא. בואו נלמד רק את המשנה של הפרק הבא, שיהיה לנו ככה תחולה. אומרת המשנה, אין עומדים להתפלל. אין עומדים להתפלל, שמעתם? אין עומדים להתפלל. לא מתפללים, אלא מתוך כובד ראש. מה זה כובד ראש? הכנעה ועירה. מה שאומר הכנעה. איפה אתה? משנה. התחלת את הפרק? כן, רק את המשנה. אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. רש"י אומר כובד ראש, הכנעה. חסידים הראשונים היו שואלים שעה אחת ומתפללים, כדי שיכוונו ליבם לאביהם שבשמיים, באים לבית כנסת שעה לפני. אפילו המלך שואל בשלמה באמצע ה-18, לא ישיבנו. ואפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. תגידי, ככה אתה רוצה לסיים את השיעור? אוי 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 אוי, רש"י אומר שואלים שעה אחת במקום שבאו להתפלל. הגמרא תגיד לנו, בהמשך אנחנו נראה שדווקא נחש, כי נחש... גרד לי באף, אני יכול גרד באף? אם נחש... גרד לי באף, בעצם. לדעתי כן, כי זה צורך התפילה, זה מפריח להתפלל, כן? הגמרא תגיד לנו בהמשך, אנחנו נראה בגמרא, שדווקא נחש, כי נחש, אם הוא עליך, לא בטוח שיהרוג אותך. אבל אם זה הקרב, צריך להפסיק. כי הקרב בטוח הורג אותך. עכשיו אני, הקרב בטוח, אם הקרב בא אליך, עולה עליך, בטוח נושך. עכשיו, אומר פה, נושך, לא בטוח. יכול להיות שהוא הקרב שיהרוג אותך, יש אנשים שמתים מהקרב. אם אתה לא הולך מהר לטיפול. אומר רבנו יונה, אני מקריא פה את רבנו יונה, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש, דרך משלו, מה זה כובד ראש? שהראש שלך כבד? שראשו הוא עיקר כל האיברים, וכשמכביד אותו עליו, כל איבריו נכנעים ויושב בהכנעה. ככה מתפלל צריך שישב בהמה ובהכנעה, כדי שתהיה תפילתו רצויה ומקובלת. אומר רבנו יונה, חסידים הראשונים היו שואלים שעה אחת, אף על פי שבהרבה מקומות, כשאומר שעה, אינו רוצה לומר שעה דווקא, אלא זמן מועט. הרבה פעמים יש לשון של שעה אחת. אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. זה לאו דווקא שעה, זה יכול להיות כמה דקות. שעה זה כביכול זמן. שעה של לשון התלמוד, זה לאו דווקא שעה ש-60 minutes. שעה זה פסק זמן, בסדר? אבל כאן אומר רבנו יונה, לא, אחא אינו כן, אלא שעה ממש. פה חסידים הראשונים עמדו שעה ממש. עמדו? כוונה שהכינו את עצמם. הכינו את עצמם, היו חושבים מחשבות ועושים דברים. כדי שיכוונו ליבם של אביהם שבשמיים, שעל ידי כך היו מכוונים ליבם ומחשבים ביראת שמיים כדי שתתכונן דעתם עליהם. כך אומר התוספות הראש. האמת, שיש איזה... צריך להשתדל, לפחות, אני אומר, צריך להשתדל לפחות שאני חושב ככה, אני מסתכל על זה ככה. כל השבוע מאוד קשה לנו לכוון עם כל ההתרדות גם. אני אומר, לכן בא שבת קודש, לפחות בשבת קודש, במנחה של ערב שבת, וערבית, וכל זה שאין התרדות, והכל רגוע, ולבושים יפה גם, וזה, שמה לפחות לתקן את כל התפילות של כל השבוע. שם לנסות להחזיר כל הכוונה ולהעלות את כל התפילות. כתוב תלמידי הבעל שם טוב שבמנחה של ערב שבת צריך לכבד מאוד. היו צדיקים שמתפללים באריכות גדולה. היה צדיק אחד להתפלל איזה 4 שעות. תפילת מנחה של ערב שבת קודש. למה? כי במנחה של ערב שבת קודש מעלים את כל התפילות של כל השבוע. כל התורה, כל המצוות, כל התפילות מעלים במנחה של ערב שבת קודש. לכן צריך להשתדל. כן? אגב, יש פה איזה תוספת הראש ששכחתי להגיד. אמרנו בשיטת רבי אלעזר בן עזריה שאמר אין תפילת המוספין אלא בחבר עיר. מה הסברה שלו באמת? מה הסברה שלו להגיד שאי אפשר להתפלל מוסף רק בציבור? מה הסברה? לא הסברנו את זה. שכחתי להסביר. אז אומר התוספות הראש, דקסבר כיוון שאינה תחנונים, לפיכך לא קבוע אלא בציבור. תפילה שרגילה אתה יכול להתפלל ביחיד, כי זה תחנונים. תפילת מוספין אין שם בקשות. זה תפילה של שבח. לא, איזה?
אתה צודק, אבל זה בעיקרון לא כל כך תחנונים. זה יותר כזה, איך אומרים, מיוחד ששבת קודש. מה עם תפילה שמוסף ששבת קודש? אין שם תחנונים. לכן לא קבעו אותה בציבור. אתה שואל על ראש חודש, זה קושייה. אני אומר, לפעמים צריך להישאר עם הקושיות, לא כל דבר צריך לתרץ. למה? יש קושייה. דרך היום אחד, אתה תמצא תירוץ, אתה תשמח מאוד. כן? אז אנחנו פה בעזרת השם, עצרנו בדף למד עמוד ב', הגענו לפרק 50, מתחילים פרק 50, שנקרא אין עומדים להתפלל, המשך יבוא בשיעור הבא. זקו ברוך.